שלום, אני פטל, וברוכים השבים לקינגדום הארטס צ'יין אוף ממוריז. פעם שעברה הצלחתי להפוך את החדר שלפני הבוס האחרון לחדר של שמירה, וגם טיפה שיפרתי את הרמות שלי, אני חושב טיפה שיפרתי את הרמות, וזהו, אני חושב אנחנו מוכנים למה שככל נראה הבוס האחרון של המשחק. לא בטוח, אבל 3 אדום ו-99, אז יאללה, לזרוק את כל הקלפים שאני לא אוהב, כי אני פשוט, יכול להיות שאני טועה וזה לא הבוס האחרון של המשחק ויהיה אחר כך עוד קומות, אז אני מעדיף, אני לא זוכר, אני לא יודע פשוט, אז אני מעדיף שלא לבזבז דברים. אז בינתיים אני שם רק מה שיש לו, שלי כפול, ואז אם מה שנשאר, אוקיי, 9. יאללה, נלך לזה. שטינג. לרקסין שילמה את המחיר על חוסר האמון שלה, חוסר הנאמנות שלה, סליחה. אתה הבא בתור, אמר לושה. בשם הארגון שבו בגדת, אני אשמיד אותך. קדימה, תתקיף אותי. איזה מין משחק זה? אתה חושב ש... להסתתר מאחורי נאמינה יעצור אותי? תחשוב שוב. הקמה הקטן שלך יכול להיות שותף שלך בריק. הקמה מתכוון לנאמינה, כאילו... אתה חושב שאני לא אתקיף את נאמינה, לא אכפת לי ממנה. להתראות, מרלושה. או, אני חושב שלא. אתה מקשיב, סורה? שטוינג? ה? אקסל מוכן לפגוע בנאמינה רק כדי להיפטר ממני. תשמיד אותו. נו נו סורה. אז מרלושה הפך אותך לבובה שלו אחרי הכל. לעולם לא, אחרי שאני אחסל אותך הוא הבא בתור. תקשיב סורה, יש לנו יותר במשותף ממה שאתה חושב. אני הייתי רוצה לא להילחם בך. אבל יש לי מוניטין לשמור עליו. ארז, המתקפה הזאת. סוניק בלייד, כן. אני לא מצליח לפגוע בו כל כך, כי הוא קופץ מכל מקום. אבל כן מצליח לשבור אותו. והוא לא מצליח לשבור אותי. זה לא מוריד לו כזה הרבה, אבל זה נחמד. תפגע באקסל. נו. אז כנראה שזה לא טוב כמו שחשבתי. זהו, ברגע שאני מצליח לפגוע בו עם זה, רק שאני מצליח לפגוע בו עם זה, אז טוב, אבל לא תמיד אני מצליח. טוב, שהתכוונתי לעשות, אבל בסדר. לא! לא, אליקסר שלי! היי, לא הולך הכי טוב בעולם, אבל זה הולך בסדר. אני מוריד לו בכלל חיים? אני לא חושב שאני מוריד לו כלום. אני מוריד לו. קח את הגובי הזה כבר. לא. לא, למה אתה מסתכל לצד הלא נכון? אוקיי, מספיק, טוב. הנה, לא תמיד אני מוריד לו עם זה. כן. לא, למה? עושה איזה מוזר. היתרון הכי גדול במתקפה הזאת זה שקשה לשבור אותה. לא תמיד היא פוגעת ולא תמיד היא מורידה כזה הרבה, אבל קשה לשבור אותה. וניצחתי את האקסל. וגם קיבלתי אותו כקלף. נכון? זה האקסל? כן.
אקסל, מעניין מה הוא עושה. זה לא חצירה. נראה כאילו היה שווה להציל אותך אחרי הכל. להציל אותי? מה אתה מתכוון? סליחה, הייתי שונא להרוג את המתח, לשבור את המתח. אקסל! בואו נלך. אוקיי, זה לא היה הקרב הבוס האחרון. בוא נראה את מפת העולם שנדע איפה לשמור, אוקיי. זאת, זה השמירה שעשיתי. למה הוא הביא אותי עד לכאן? איזה מעצמם? אבל נסתכל מה אקסל עושה. משתמש בקלפים. אפשר להשתמש בקלפים למרות ש... שאני נפגע. כאילו זה יעיל, אבל... זהו, זה נחשב שקיבלתי אותו או לא? אני לא יודע. כן, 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 כן. נייס. ועליתי רמה. עכשיו, בעצם זה שהוא לא הקפיץ אותי לחדר האחרון, אלא פשוט הפך אותו לזמין, אני מאמין שזה... לא יהיה שמירה כמו רגיל, כרגיל, אלא חדר מיוחד. כי מצד אחד הוא מאפשר לי לבחור מה שזה יהיה, אבל מצד שני יכול להיות שזה קורה פה משהו, לא יודע. טוב, בואו ננסה להפוך אותו לחדר של מוגל. כי יכול להיות שיש שם עלילה. אני לא יודע, לא. חדר היציאה, מוזר שהם לא עשו אותו כשמירה כמו בדרך כלל בשאר העולמות. בוא נראה מה ייתן לי במתנה. אז השמדתם את אקסל. תודה לך, צורה. או שאולי אני צריך להודות לכוח של הקיבלייט. כמה אני הייתי רוצה להפוך אותו לעצמי ולהפוך את הארגון. לשים את הארגון מתחת לרחמיי. אני באמת מרלושה. תשחרר את נמינה. אתה לא יכול לנצח כל עוד היא בידיי. נמינה, תמחקי את זיכרונותיו של סורה. אבל אם אני אעשה את זה... כן. אם תעצי את הזיכרונות ששתלת בסורה, אז הלב של סורה יישבר, וכל הזיכרונות שלו... יושמדו, נראה לי שזה הכוונה, או יעלמו. הלב של סורה יישבר, או יתמוטט בעצם. הייתי מעדיף שלא לפגוע באדון הקיבלייט, אבל אפילו לב שבור יכול להיבנות עם הזמן. סורה יהפוך להיות, עדיין יוכל להפוך להיות העבד שלי. תעשי זה נמי, תשמיד, נמי, תשמידי את הזיכרונות שלו. לא. סורה סלח לי למרות שרימיתי אותו. לא אוכל לשבור לו את הלב. לא אכפת לי מה תעשה לי. אני לא אפגע בסורה. אז אתה תשלמי את המחיר. תעשי מה שהוא אומר, נמינה. אני לא אכפת לי, מחיקי לי את הזיכרון. סורה, מה אתה אומר? על מה אתה מדבר, סליחה. על מי אני הולך על מי אני הולך לשמור אם אין לי אותך? תעשי זה נמי, תמחקי לי את הזיכרון, תשברי לי את הלב. אני עדיין... תהיה לי ההבטחה שלי. אני עדיין אשמור עלייך. סורה. אני לא צריך את הזיכרון שלי כדי להתקיף את מרלושה. כן, אפילו אם סורה שופך, אנחנו לא נשכח. כל מה שאנחנו צריכים זה לזכור בשבילו. עם הזיכרונות של כולם, אני יכול להרכיב את שלי עם הזמן. שוטה טיפש. אם נמינה תהרוס את הזיכרון שלך, אתה לא תהיה דבר יותר מאשר בובה חסרת חיים. הלב שלך לא יוכל להרגיש להיות אכפתי, ממש כמו
חיקוי המזויף של ריקו. תחשוב שוב. שווינג, פשאו. זה יכול להיות. ריקו. לא, לא ריקו. סתם עוד משחק של מישהו. פרויקט צעשוי של מישהו. אבל אתה קליפה חסרה חריקה. נמחק לך כל מה שהיה לך. מה אי פעם היה לי? הגוף שלי והלב שלי מזויפים. אבל יש דבר אחד שלא תוכל לקחת את זה. גם אם זה שקר. אני אגן על נמינה. הבטחה מזויפת או לא, היא ההבטחה שלי. תחת מקומך. אתה תכבול את הלב שלך בזיכרונות מזויפים? תעיף את הזיכרון, את החופש של הלב שלך הצידה? הוא נלחם יחד עם ריקו. אתה פונה מהאמת כי הלב שלך חלש. אתה לא תוכל לנצח, לא תוכלו לנצח אותי. הוא נגד מרלושה, אבל אני... וואו, יש לו הרבה חיים. אבל, אויש. איפה זה? איפה האפס שלי? אני לא יכול פשוט להספים אותו ב... What is this? אוקיי, מה שנעשה זה כזה דבר. אני הולך להשתמש בזה. ידה ידה ביבידיבי סובירובאבא פולבובום שיבידיביב שיבידיביב שיבידיביב. וואי, איזה סצנה ארוכה זה. שובר לי זה כל הזמן. טוב, אז אני לא אלך על המיש, על האחד הזה. היי! מנגנה הזאת. בבקשה, תרפא אותי. תודה. אוקיי, נלך על זה ונעבוד כמו שצריך. המתקפות שלו ממש חזקות. איי, זה לא קל. אפשר להשתמש בזה. אפשר להשתמש ב-20 הזה. כמעט השתצלחתי. זה גם לא מגיע לי גופי, אז אני לא יכול להשתמש ב... אה, אני מדברים על גופי, הנה הגיע. אז מספר נמוך. ידעתי שזה יקרה. יש לו קומבויים ארוכים למרלושה. ויש לו הרבה חיים גם. וואי, אני לא יודע, אחרי כבר איך אני אמור לשחק את זה. לא זוכר מה אני אמור לעשות כדי להתקיף אותו. לפגוע בו טוב. הרמה שלי ממש לא טובה. אני צריך לספר את הרמה שלי, אבל אני לא יודע איך. איפה כל האפסים שלי נעלמו? אני לא ריפיל. בינתיים פה נגמר המשחק שלי. אני אנסה להעלות לעצמי רמות עד שיהיה לי מספיק CP בשביל החבילה השלישית הזאת. ואני עדיין לא יודע איך אני מנצח אותו. בינתיים, אז תשכחו לעשות לייק, להגיב לסרטון, להירשם לערוץ, ויאללה ביי.